את המלחמה הזו אנחנו ננצח בכוח האמונה. בכוח האמונה בבורא עולם. בכוח זה שאנחנו נפתח בקדוש ברוך הוא במאת האחוזים. איך נפתח בקדוש ברוך הוא? כולנו ביחד. כולנו מקשה אחת. מקשה אחת, אנחנו נעשה חומת מגן על החיילים שלנו. הם נכנסים, מורידים אחי, מורידים אותם. והשתבח שמולד דגל ישראל, ניצחון מוחלט. השתבח שמולד להוריד אותם, להוריד את כל הנחשי צפע האלה שרוצים להכיר את עם ישראל. בדרום ובצפון. בדרום ובצפון. בעזרת השם, גם אלו יפלו. איך אמר לי, תמיד שהייתי ילד, אבא שלי היה אומר לי, כל כלב... נכון, זה, אני רואה שגם אבא שלכם היה אומר לכם את זה. כל כלב בג'י יומו. כן, זה אותו, זה אותו מקום. כל כלב הגיע הזמן שלו. ההוא שם מקשקש, מקשקש, הולך מדי פעם, זה חושב, חכה, ג'ונה, חכה, נשמה תאורה שלי. אנחנו נטען, ניתן לך לטעום, מטעמים, מטעמים, משתבח שמולד, אתה תהיה בתוך הבונקר עם הסירחון שלך, ואנחנו נבוא ונראה לך מאיזה עת עושים גיטרה, כמו שאמר המשורר. אנחנו נראה לך, ישתבח שמולד, מה זה להתעסק עם העם הלא נכון? אתה מתעסק עם עם ישראל, בטבחת דבונה. לא מצא עם להתעסק איתו. עם עם ישראל אתה מתעסק? השתבח והתעלה שמו לעד. תראו איזה כוח המחץ. אתם יודעים מה הכי מקרים שלי? התמונה הזאת זה תמונת ניצחון של עם ישראל. תראו את עם ישראל עומד שעה שלמה על הרגליים לשמוע דברי אלוקים חיים. זה אומר שאנחנו השתבח שמו לעד צמאים לדברי תורה. ואם אתה תשלב בזה את הבוטח בהשם חסד לסובבנו, יחד עם, אם בוטח בהשם, יחד עם אהבת חינם ולא מדברים לשון הרע, לשון הרע לא מדבר אליי, ביחד, שילוב של שני הדברים האלה, זה פצצת אטום, אנחנו קוראים אותם. לא רק קוראים אותם. אנחנו, בעזרת השם, מדינת ישראל תגיע לאלף פעמים, תהיה יותר טובה ממה שהייתה לפני המלחמה.